שחקן חדש בשביל לנצח צריך לשנות את כללי המשחק בזירה, וזה מה שרמי לוי עשה. הדוגמה הכי טובה לכך בתור ישראלים זה לחשוב את סיפור דוד וגוליית. שאול המלך נותן לדוד באותה נקודה בזמן שריון ונשק כדי להילחם בגוליית. לדוד השריון והנשק הזה כבד. הוא לא רגיל לזה, הוא רואה צאן. לוחם לא היה מנצח את גוליית. אז הוא מוריד את השריון והנשק והוא לוקח את הרוגטקה שלו, ועם הרוגטקה הוא מנצח. מה שמעניין בחברת רמי לוי זה שכאשר אנחנו מסתכלים על המאזן של החברה, אנחנו רואים שלרמי לוי אין חוב. חברת סופרסל היא חברה של מחירות של בערך 11 מיליארד שקלים בשנה. חברת הריבוע הכחול היא חברה גם עם מחירות מאוד גבוהות. רמי לוי הוא במחירות של בערך 2 מיליארד שקלים בשנה. ולכן הוא שחקן קטן בין ענקים. אם יש לי חברה גדולה שיש לה אמצעים רבים, והיא חושבת שהשחקן הקטן לא יהיה מסוגל לעמוד בתחרותיות, היא תוריד מחירים בצורה דרסטית לטווח הקצר, מתוך כוונה בעצם להוציא את אותו שחקן מהשוק. אנחנו קוראים לאלמנט הזה Deep Pocket. ולכן רמי לוי, לדעתי, מנסה לשדר לאותן חברות גדולות, שהוא חזק מבחינה פיננסית. אין לו שום חוב על המאזן, אין לו שום התחייבויות לבנקים, ושום התחייבויות בצורה של איגרות חוב. יש לו גם הרבה כסף בבנק, ועל ידי כך הוא מאותת לאותן חברות שהוא מספיק חזק, והן לא יוכלו להוציא אותו מהענף. מה שרמי לוי עושה, רמי לוי הדוד עושה מול הגולייתים, שזה למשל שופרסל, לכאורה דבר נורא נורא פשוט, והוא מציע מחירים נורא נורא זולים. אלא שזה כאילו קל להגיד, אבל נורא קשה לעשות, כי אם אתה רוצה לעשות מחירים נורא נורא זולים, גם אין לך כסף להוצאות שיווק ולהוצאות פרסום, ואתה שחקן שאף אחד לא מכיר. יושב שם רמי לוי ואומר, איך אני יכול להפתיע בלי לעשות את כל המבצעים הרגילים האלה? אני צריך לעשות משהו שאף אחד אחר לא חושב עליו, שהרגע שמישהו ישמע אותו, יגיד, וואו. והוא עשה את זה. הוא עשה את העוף בשקל. עוף בשקל? אף אחד לא חשב על זה מקודם. איזה רעיון מופלא. ובאמת, ברגע שאומרים את זה, ברגע שאני אמרתי לך עוף בשקל, א', זה מפתיע אותך, וב', מה תעשי? אתה רוצה לספר את זה לחברה ולחבר, ויצרת כאן באז, והתקשורת כמובן תדווח על זה. רמי לוי, יש אצלו הלימה מלאה בין החזון העסקי שלו לבין מה שהוא מייצג. כל מה שהוא עושה בהתנהלות הפרטית שלו ובהתנהלות העסקית שלו זה עממי וזול. זאת אומרת, הניהול שלו, הוא הרבה פעמים מדגיש את זה, זה דרך הרגליים. הוא כל הזמן נמצא בסניפים, הוא מסדר מדפים, הוא לא יחזיק יחצן, הוא לא יחזיק צוות, הוא נגיש מה שמתחבר למסר העממי. היה סיפור שלא סתם הוא דלף לכל אמצעי התקשורת, שבו הוא רצה לאשר בדירקטוריון שכר של 300 אלף שקל לחודש לאשתו. הייתה הרבה תסיסה סביב הסיפור הזה, עיתונאית ואחרת, וזה ירד, והדירקטוריון נשאר בסופו של דבר 100 אלף שקל לחודש. תראו כמה מהר כל סדק קטן שבין מה שאתה משדר בחזון העסקי שלך לבין מה שאתה עושה, מיד מעורר מאומה.